השבוע הפרשה, אנחנו לומדים שאדם צריך לברך את הקדוש ברוך הוא על האוכל, ואכלת וסבעת וברכת את השם אלוקיך, ואדם צריך לברך על הארץ הטובה. איך אדם מודה? אדם יכול להודות בשני אופנים. חכמינו אמרו, המשילו זה לאורח טוב ואורח רע. אורח טוב בא לבית של המארח שלו, והוא רואה שולחן עם בשר, עם דגים, עם עופות, עם סלטים, עם קינוח בסוף. ממש הוא עושה. ואז הוא אומר, וואו, כל כך הרבה אוכל בעל הבית, תכין לכבודי. תודה רבה על הבשר, על הדגים, על העופות, על הסלטים. וואו, תודה אחי, כמה טוב, איזה אח טוב אתה. לא ידעתי שאתה כל כך אוהב אותי, מה זה, אני אוהב אותך. כך, זה אורח טוב, אורח רע. בא ואומר, דגים אני לא אוהב, בשר גם אכלתי חתיכה קטנה, ועוף, הטעם לא היה כל כך טעים. והסלטים, את זה אני אוכל, את זה אני לא אוכל, והקינוח, אני כבר הייתי שבע. טוב, בעל הבית, אוכל את זה בשבילי, הכין את זה בשבילו, בשביל הילדים שלו, בשביל אשתו, בשביל... הוא אמר תודה בסוף, זה לא שלא אומר תודה, אבל בווליום, בעוצמה, בכנות, בתחושה, זה אחר. אז ככה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא כמו אורח טוב. השמש זורחת, וואו, תודה, איזה כיף, תודה. מאירה, מצמיחה, מחממת. הגשם יורד, איזה טוב. אתה רואה כביש, וואו, תודה רבה לממשלה שעשתה כביש לכבודי. גם לאחרים, אבל תודה, כמה אני נהנה, וכן על זה הדרך. על כל דבר, כל תפוח שאתה אוכל, על כל פרי שאתה אוכל, על כל מים שאתה שותה, על כל אתה מודה עם כל הלב וכל הנשמה, עם כל המאור פנים. זה נקרא אורח טוב, ולוואי נזכה.